והנה ליאור קפלן עוצר את זה. זרוקה, טיפה מזלזלת. וזה הכל, רמת השרון בפעם הראשונה בהיסטוריה עולה לגמר גביע המדינה, ואולי החלום הגדול לזכות בתואר גדול הראשונה התגשם כבר העונה. 38-32 מוליכת הטבלה, עולה לגמר הגביע. בני הרצליה שוב מפסידה לחצי הגמר, וזה קורה גם בפעם השנייה ברציפות. עשו, השרון עשו את העבודה, עשו מה שהיו צריכים לעשות, הגיעו לגמר היסטורי, ירצו להמשיך לחלום עד הסוף ולקחת את התואר הראשון שלהם. זה היה צמוד עד אזור הדקה ה-15, אבל כשרמת השרון השתלטה וניצלה את העומק שלה, והיא קבוצה עם עומק עצום על הספסל, לבני הרצליה לא היה סיכוי. כל עוד ולדי צסטויאנוביץ' היה במשחק, עוד היה לו סיכוי, אבל כשהוא נסגר, העסק היה גמור. זה היה משחק דרמטי. יוסי אפו הורחק ב-3 פעמים לשתי דקות בשלב מאוד מוקדם, עוד לפני שסיימנו 15 דקות. סגי בוניס הורחק באדום על פי החלטת שופטים בבדיקת מסך. והחגיגה של SGS רמת השרון, העונה, היא רוצה רק דבר אחד או שניים למעשה. דאבל. קודם כל כן, דבר שני, תשמח קודם כל לנצח לגמר. תתיישב עכשיו ותבדוק מי מול מי עומדת להתמודד. שתי יריבות קשוחות מאוד, אבל אפשר לבוא ולראות את הקבוצות כרגע מודות לאוהדים שהגיעו, והייתה פה... הגיעו. הייתה אחלה אווירה. ובואו נראה מה יהיה לנו במשחק הבא. עוד מעט נוכל להיות עם אסף לוי, מאמן רמת השרון שמגשים חלום ועושה את זה באמת בסטייל. בעונה שעברה זו הייתה עונה נהדרת לרמת השרון, אבל היא הסתיימה ללא תארים כפי שקרה לה בשנים האחרונות. הנה הזדמנות שלכם בבית, נבחרות המצטיין, אולי תזכו בשובר מתנה. חגיגה גדולה כאן של שחקני רמת השרון, מאמן SGS רמת השרון אסף לוי, ברכות. תודה רבה. היה לנו מאוד מאוד חשוב לשבור את התקרת זכוכית הזאת קודם כל ולהיות בגמר, ואני מקווה שנדע לעשות את זה גם בגמר. התחיל קשה, אבל ידעתם לעשות את זה קל. קל לא היה פה אולי בחמש דקות האחרונות, עד אז זה לא, שום דבר לא מובטח ברגע שמשחקים בסקורים כאלה ובקצב כזה, אז בכמה עיבודי כדור אפשר גם לאבד משחק של 5-7 הפרש, אבל אני שמח שהצלחנו 60 דקות לשמור על התוכנית משחק שלנו, וגם מתי שהם הצליחו ב-7-6 להגיע למצבים, לא הורדנו את הראש וידענו שהעצירות יגיעו ושנפתח את הפער. ואני שמח מאוד, החבר'ה באמת עשו עבודה גדולה, 60 דקות. תגיד, 2016, אתה מגיע עם נס ציונה לחצי הגמר, כמעט מדהים את מכבי ראשון לציון, הנה, הגיע התיקון. חד משמעי, זה בדיוק מה שאמרתי לשחקנים אתמול, שלפני 6 שנים לא היה לי הרבה חרטות, כי גם כן באנו והשארנו 60 דקות הכל, או 70 דקות יותר נכון על המגרש, אז לא, למרות שהיה אכזבה גדולה, מה שאמרתי לחבר'ה היום, שלא יהיה לנו חרטות, שאנחנו נשאיר הכל על המגרש, גם אם ינצחו אותנו, שנוכל להסתכל במראה, ואני שמח שגם עשינו את זה וגם לקחנו את הכרטיס. תגיד, שאלה מעומר דבדה, הוא מת לדעת, הפועל אשדוד או מכבי ראשון? מי בא לך? זה לא משנה, אני חושב שלהפועל אשדוד יש קצת סגל יותר רחב, אבל למכבי ראשון יש את כל הניסיון והמסורת של המועדון. אז זה שני יריבות קשות, ובאמת שגם להמר עכשיו מי תיקח, אני לא יכול להגיד לך. אז זה לא משנה מבחינתי מי שתגיע, נתמודד, ובטח גם עם אחת מהם אני מקווה מאוד שגם בפלייאוף נתמודד, אז ככה שהמשחקים החשובים עוד לפנינו. תודה אסף, כל הכבוד, בהצלחה. תודה לכם חבר'ה, להתראות ב-16 לחודש, זה לא פחות חשוב. כן, כן, זה מתקרב. ביי, ביי.
החגיגה הזו של רמת השרון, גם השחקנים הצעירים של רמת השרון, קפולר ביהודה, שיכולים כאן באמת, יש להם נקודת ציון לקריירה, עומר. לא, בהחלט, אתה יודע, בשבילם זה חוויה, אתה שותף למסע, אתה יודע, זה השלב שאתה נהנה ממנו בלי הלחץ הזה שיש לך כאיזשהו שחקן מוביל על המגרש, אז זה מסע שהוא כיפי, והם נהנים, קוצרים את הפירות של הקבוצה. חמישה שערים מחמש זריקות לשער של עמית מוטולה מרמת השרון, שמנצחת כאן היום 38-32 את בני הרצליה, ומעפילה אל גמר גביע המדינה 2022. עמית, כל הכבוד, אחלה משחק היה לך. כן, אני מאוד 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 נרגש על הניצחון ועל ה... כן, שיחקתי, עשיתי בסך הכל את העבודה שלי. אין יותר שמח ממני שעלינו לגמר, זה היסטוריה למועדון, ומפה עכשיו צעד אחד קדימה ולעשות את זה. אתם חבר'ה צעירים שגדלתם במועדון, והמועדון הזה כבר משווע לתואר סוף סוף. מי כמוני יודע. אני באמת, באמת, באמת מאמין עם הסגל השנה, ועם החדר הלבשה, ועם כולם ביחד, שנעשה את זה. יפה, עמית, תודה רבה, כל הכבוד, ניפגש בגמר. תודה רבה. זהו, רמת השרון עושה את זה, אנחנו... אז אנחנו יוצאים להפסקה של 25 דקות, נתגשים ב-25-9, נכין אתכם במשך 5 דקות לחצי הגמר השני, שחזור הגמר מהעונה שעברה, הפועל אשדוד מול מכבי ראשון לציון, שוב, 8:35 אנחנו נפגשים, בינתיים עומר 8:25 אנחנו נפגשים, בינתיים עומר דבדה, רנה לובני וכל הצוות, מחכים לכם כאן עוד רבע שעה להתראות.